צריך לשאוף גם ממנה. יש לי שמנייה, לא צריך. 9 ייתנו לך אנרגיה יותר מרוכזת. מה פתאום אתה כל כך רוצה לעזור לי, יוליוס? אני רוצה שהעולם ידע מי היה יוליוס ברגר. וואו. בשביל להיכנס לספרי ההיסטוריה, אתה מוכן אפילו להקריב את הבת שלך. ריגשת אותי, יוליוס. ריגשת אותי. למה לא בעצם? הם נראים מתאימים. מוכנים למות? תשיעייה. ביי ביי, מתוקים שלי. 5, 4, 3, 2, 1. אתם 9! הקריפטון בנוי ל8! נכון, אנחנו 9! לנדה קלאון! כמובן לנדה קלאון! תתרכזו! אתם שומעים אותי? שומעים אותי? כן. מדהים. אולי תתרכזו. תרכזו את האנרגיה אליו! צריך להפנות את האנרגיה לדניאל. מה קרה פה? אנחנו הרגנו אותו איכשהו. זה יוליוס. הגוף של דניאל לא עמד באנרגיה של כולנו ביחד. אבא שלך הציל אותנו. אבא, תודה. אבא. אבא.